מה השעה? 8:30. מה יש להם? מה שמו להם בשוקו? מה? תראה, זה גמור אותם. באמת מוזר. אני אומר לך, הם היו איפשהו אתמול בערב. באמת היה שקט שהלכנו לישון אתמול. תגיד, מה יכול להיות שהם שיחקו כדורסל אתמול? מה להם ולכדורסל? שיהיה לו טובה. אוי ואבוי. נכון, נכון, זה מסריח. תגיד, עודה, שלא תצטרך להתחבא בסל כביסה שלהם רבע שעה. מה? עזוב, לא משנה.